כל מעשה יש לו משמעות גדולה. הבן איש חי אומר, האם מותר לגזור זקן או לא? הבן איש חי אומר, לא, אדם ישיר זקן. מור זקננו בבא מאיר היה מקפיד הקפדה גדולה לשמור זקן. היה איזה בן אדם במרוקו, זה סיפור ידוע, שהיה בחור בישיבה, היה לומד בישיבה של בבא מאיר ובבא סאלי, ובא ואמר להם, אני בחור, רוצה לגזור שיער, זקן. בבא סאלי אמר לו, לא תגזור. בבא מאיר אמר לו, לא תגזור. הוא השאיר זקן, ועלה לארץ ישראל, הוא היה אדם פשוט, אשר יושב בביתך, היה לו זקן ארוך, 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 זקן גדול. אדם מאשדוד, מכירים אותו אנשים מאשדוד. אף פעם לא נגע בזקן שלו. ואשתו צחקה עליו, הילדים שלו באו לארץ, הלכו, נהיו, כולי אי ואולי, ככה. אבל הוא נשאר עם הזקן, הולך, חתונות, צמחות, זקן גדול, לבן. ברוב העם, הדת מלך, זקן גדול. מתי שבבא מאיר נפטר, אז הוא בא, בכה, מהעיר שבבא מאיר, בכה, הצטער, פתאום מישהו יצא מהחדר טהרון, מהחדר טהרה וצעק, מחפשים, חסר לנו אחד שלא נגע אף פעם בזקן. רבי מאיר הקפיד שכל מי שיתגע בטהרה, אנשים שאף פעם לא נגעו בזקן. אותו אדם, כלום בחיים שלו לא, אולי אתה מתחכם לו, כלום, רק אדם תם, לא נגע בזקן, אני זכה לתאר את בבא מאיר. עבר 9 חודשים בבא סאלי נפטר, גם הלך ללוויה, עמד ליד חדר הטהרה. חיפשו עוד פעם אחד, מי לא נגע אף פעם בזקן, אני היה בטהרה של בבא מאיר, בטהרה של בבא סאלי. על הזקן שאף פעם לא נגע בזקן.